אחי הנחות, אביי רבא, ובמד אביי וגם רבא. שלום. מה שלומך, תומר? בדיוק חיפשתי חבותה. בוא נלמד את זה. אני חייב לנהל את השירותים. לא, אני לא חושב שירותים מימיי, לא הייתי בבית הכנסת. אני חייב. חבל לך על הזמן, בוא נלמד. לא שותה. ביי. אני מתנדד, אני נראה לך למד, אבל אני פשוט כסף. לא, אחי, עזוב את השירותים. זה גמרא. זה טוב מלבש, אחי, זה טוב מלבש. אתה עונה? ביטול תורה, ביטול תורה. לא שומעים! מתמטיקה. תנו רבנן ואספת דגניך. מה תלמוד לומר? לפי שנאמר לו עמוד ספר התורה הזה לבליך, אם אתה לא מכיר תלמוד לומר אספת דגניך. אני אקבע מנהג דרך ארץ, זה רבי ישמעאל. רבי ישמעאל בן יוחאי אומר, יש כאן מחלוקת. רבי ישמעאל אומר שצריך את הדרך ארץ עם התורה. כי אם לא היה כתוב סתם ואספת דגניך. רבי ישמעאל בן יוחאי אומר, צריך רק ללמוד תורה, ואז שאר הדברים כבר יתקיימו לבד. יפה. אחי, אחי, בוא, כדורסל עכשיו, יש שיעור ספורט. עזוב אחי, רק שבוע שעבר קיבלת מכה ביד. בוא, יש לי גם ברקה. בוא, שם עכשיו שמות, כדאי לך, נו, בוא מהר. עזוב אחי, בוא נלמד קצת תורה. כדאי לך. אפשר ללמוד. בואו נלמד ככה קצת הרב קוק. ההתעמלות שצעירי ישראל עוסקים בה בארץ ישראל חדק את גופם בשביל להיות בנים אמיצי כוח לאומה. היא משכללת את הכוח הרוחני של הצדיקים העליונים. הצדיקים העליונים. ובכן, אנחנו ב-1902, כן? ההשכלה חדרה לארצות המערב ומערב אירופה, והיהודים נמצאים בסכנה. אז עכשיו המחנה היהודי מתחלק לשתיים. קודם כל... אלה שאלון אמרת שנעשה במות... לא, אנחנו לא עוסקים בנפסה, אנחנו ב-1902. השאלון? לא, השנה. טוב, אז ב-1902, כן, המחנה היהודי התחלק לשתיים, אוקיי? איזה פסו, נקודה אחת הייתי שובר את השיא. סליחה, אני אדבר עכשיו, אף אחד לא ידבר איתי, מה אתה? מי דיבר איתך? דיברתי איתו. תירגע, תודה רבה. אוקיי. טוב, בצד אחד היה את המחנה החרדי, כן, הוא דגל בשיטה, חדש אסור מן התורה. כל דבר שהוא חדש ומודרני, אנחנו צריכים לעזור אותו. בצד שני, היה את המחנה הדתי-לאומי. מתי הוא מסיים? שקט. איזה גלעד! טוב, מצד שני, היה את המחנה הדתי-לאומי. במחנה הזה, היה לו אדם בשם צפניה. שלום! בסוף אתה מגיע בזמן. כן, איזה כיף. לא, בזמן שלך, לא בזמן שלנו. תצא בבקשה, תודה רבה. למה אתה מאחר באמת? היה לי איזה סוגיה ממש חזקה בחזקת הבתים. גם לי היה תרגיל בחזקת שתיים. תירגע בבקשה, בסדר? סוגיה? אולי תהיה לך להשלים אותה באמת. כן, אפשר ללכת? לא? בבקשה, תודה רבה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. כן, אז היה לו אדם בציונות הדתית בשם הרש"ר הירש, רבי שמשון רפאל הירש. כן, הוא בעצם ייסד ואמר את המשפט, תורה עם דרך ארץ. כל דבר שאנחנו בעצם עוסקים לו בחיי המעשה, צריך לקדש אותו. לא צריך רק ללמוד תורה, צריך גם את התורה הזאת לשלב עם חיים של חול. למה אתה לומד משנה בשיעור שלי? הרב זה ממש חשוב. סליחה, כאן זה שיעור היסטוריה. כמו שבשיעור משנה אתה לומד היסטוריה, בשיעור היסטוריה הייתי מהמשנה, בסדר? תודה רבה. טוב, אז כמו שאמרתי, רבי טוב, זה מהכיתה שלנו, ראש שלנו. צא, 1, 2, 2 ורבע, 2 וחצי, 2 ושלושת רבעי, 2.7, 3, 5, יופי, מצוין. טוב, תלמידים, אני ראש שלנו רציני. בקרוב יהיה בוחם פתע, ועוד בקרוב. תוציאו דפים, כן, תוציאו דפים, נו. אין לנו דפים. אין דפים, יופי, גם אין דפים. שמחליפים, אז... באמת לפי מסקנת הגמרא באמת לפי מסקנת הגמרא מחלוקת בין אביי ורבא והלכתה כמו רבא. טוב חבר'ה, באמת עכשיו יהיה סדר עד 10:40, 11:05 שיעור הבא. כולה בבקשה לסדר, אני מגיע לעשות רישום. הפעם באמת שברתי שיא. לא עכשיו, צנע הבא. חבר'ה, כולם לסדר. תומר, מה קורה איתך? טוב, הרב, עזוב.
מה זה עזוב? מה קורה איתך? אני רוצה אותך בשטייקן מטורף, מה זה? תהיה לי לישון, הרב, די. תומר, קדימה, אני רוצה אותך בבית מדרש. די, הרב, עזוב. נגיע לעשות סדר. צפניה, בואי אליי בבקשה עכשיו. עכשיו תבוא אליי. אני מה זה מצטער, זה לא יקרה שאני מחר, אל תדאג. מה קורה לך, תגיד לי? אכלת ערב? שתית? ישנת הלילה? לא, פשוט היה לי איזה כמה סוגיות שהייתי חייב לגמור, זה לא... אל תדאג הרב, מחר אני... אתה לא יודע הרב מה המהר"ל אומר בשבח לימוד התורה, חבל לך על הזמן, הרב כל מילה, הקדוש ברוך הוא, חבל לך על הזמן. צפניה, אל תלמד אותי מה המהר"ל אומר בשבח לימוד התורה, בסדר? עכשיו בסדר, ממחר אתה יושן ואוכל כמו בן אדם. אני מגיע לסדר, תהיה בסדר בבקשה. תומר. בית המשפט! לשבת! לקום! לשבת ולקום! אוקיי, אז איזה תיקים יש לנו היום? תיק 22P22/D2. שאלתיאל קוואק! שאלתיאל! כן, דולף. שאלתיאל! כן, כבוד השופט. האם קבעת עדים לתורה? בטח קבעתי עדים לתורה. לך תביא את התורה שלו. חכה, תראה כמה טובה ונמד, רק רגע. כל שטויות. הכל דקדוק. יש גם. אין לה מעברד, מה זה? זה מלא. בוא'נה, הכל זה שטויות, זה כלום, אין פה שום דבר שהוא למד. פה בית המשפט! תורידו את הארגזים האלה וישבו. אני רואה למדת הרבה תורה. גן עדן! אז איזה עוד תיקים יש לנו להיום? יש לנו תיק 22B33/D2. לא טוב. 24G44/D2. לא טוב. מה תרצה? צפניה. תגיד, 35944/D2. עיונית! צפניה לוין! איפה הוא? איפה הוא? איפה הוא? נקודה אחת אני שובר את השיא, איפה הוא? איפה הוא? כבוד השופט, הוא לומד תורה, רגע. לומד תורה. מלאכי השרת. צפניה? כן כבודו. צפניה? כן כבודו. האם קבעת עדים לתורה? בטח כבודו, למדתי הרבה תורה בחיים שלי. כמו מקודם. לך תביא את התורה שלו. יביא את התורה, רגע. גם זה הכל שטויות, תאמין לי. מה אכפת לנו? בוא נראה. יש פה אחד. איפה השני? נקודה אחת, אני שובר את השיא. מוגרשוב, רגע. הנה זה. בואנה, הכל זה שטויות. זה בכלל לא לימוד תורה כל זה. פה זה לא שווה כלום. הנה, זה מה שהוא למד. אתה רואה? זה מה שהוא למד. מה? למה נראה לך? זה התורה שלו. זה לא מה שלמדתי. כל יום הייתי בבית הכיסא. הלכתי לחבורה בשטייגן, הלכתי לחבורה בתארות, הצטרפתי לחבורה בחגיגה שרק התחילה לפני שבוע. למה נראה לך שזה מה שלמדתי? בואו נדון במצב שלו. מצב שלו לא טוב. למה? אבל למה? למה לא טוב? למה לא טוב? אני אסביר לך למה הדבר דומה.
משל למלך שהיה לו שדות, פרדסים, ענבים ותפוזים. המלך שלט על מדינות רבות, מושבים רבים היו לו, אך היה צריך לנסוע לארץ רחוקה ולא ידע מה יעשה עם רכושו הרב. האם יפקיר את זה בעיני הפושעים? עלה בליבו רעיון לקרוא לעבדו הכי חביב עליו. מתלבט, יש לי רעיון. עבדי הנאמן! עבדי הנאמן! עבדי הנאמן! מה עליך? מה עליך? בוא בנאי, בוא כפרה עליך. עפר ועפר לרגליך. מה, איך המרגש, אבן? יופי, מה הולך? איך הממלכה? הממלכה, לא משהו. מה אתה אומר? סתם, עודי עליך. חוש הומור, אני אוהב את זה. עבדי הנאמן. טוב, כמו שאתה יודע, עבדי הנאמן, אני יש לי. אתה לא יודע מה יש לי. אם היית יודע מה יש לי, קינים. הפרשים אכלו אותם. יש לי עסקים. מלא אבנים טובות, מרגליות. מלא. אם היית יודע כמה יש לי. אם היית יודע כמה יש לי. אני חייב אבל, אתה יודע, אוהב כסף, לא יסבע יהלומים, אני חייב עוד, להביא עוד. אז אני כנראה החלטתי לנסוע לאיזה שבוע ככה, שבוע וחצי לשוויץ, לגלוש קצת. להביא אבנים טובות ומרגליות. אז אני אסע לרגל עסקיי. בינתיים, כשלא יהיה פה, אני אבצע מטלות אתה תצטרך לעשות בפתק. אז הנה, כשאני לא אהיה פה אני אסע לעסקיי, לכו לארץ, אתה בינתיים נעשה את זה. אין בעיה. בסדר? כל הזמן תעיין בזה. מה אתה חושב? טוב, אז ביי גבר. ביי. געגע אליך. נפרדו השתיים לדרכם, המלך לארץ רחוקה, והעבד נשאר על כיסא המלך. העבד כל יום אכל ושתה. מייקרופון. עולם שהכל נהיה בדורו. שתה אכל, התענג על כיסא המלך. וכל יום הוא לא שכח, הוא לקח את הפתק וקרא אותו. לא עם עין, עם א'. לא אמרת. לא, בוא נתחיל מהתחלה, אין לי חדש. נתחיל מהתחלה. משל למלך שהיה לו שדות, פרדסים, ענבים ותפוזים. בלה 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 כל יום הוא לקח את הפתק וקרא אותו עם א', וכך היה כתוב. נדבר עם שר הביטחון, נדבר עם שר החוץ, נדבר עם שר נתניהו, נדבר עם השם, לנקות פה. טוב? עד שיום אחד המלך החליט לחזור. עכשיו נראה את המקום, בוא ג'ף, עכשיו ניגר. איך היה?
סבבה. אני רואה ממש נקי פה, מאוד מסודר. ממש מלא נקי, אבק, מלא אבק. מה, גם אם היית עבד של המלך היית ככה מלכלך את הבית שלו? לא, מה, רק נקי. מה זה הלכלוך הזה? אתה ביצעת את המטלות שאני הטלתי עליך? כל דבר עשיתי. כל מה שאמרתי. כן? אתה עשית את כל מה שאני הטלתי עליך? כן? כן, עשיתי, מה אתה אומר? אם כן, תוכל להסביר לי את הסיטואציה הבאה? שר חוץ בפנים, שר הפנים בחוץ, שר הדתות חילוני ושר השיכון והדיור יושן במעל ברוטשילד ואף אחד לא אוכל את הדגים? מה? אבל אני עשיתי כל מה שאמרתי, קראתי אותו. קראתי אותו עם א', קראתי אותו עם א'. פה הנקודה. לא מספיק רק לקרוא, צריך גם ליישם. אתה מבין? התורה לא ניתנה אלא שגם יישמו אותה. דינך באסה, מסאז' רק עם האגרופים. רק עם האגרופים. טוב. תומר יקירי, אני רואה כבר אתה צמא מרוב הגיוצים. כן, אני צמא. מה תרצה? כן, תביא לי, מה יש? יש הכל? תביא, מה, קולה? אין. פנטה? אין. מה יש? יש הכל! תביא תפוזים. לא, מתי כבר תגיע לענבים? תביא ענבים. מעלמטה? ענבים. מעלמטה. תביא מעלמטה, ענבים. הלאה, וואו! ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל נביא לו. אוכל, רוצה אוכל, יש הרבה אוכל! תביא אוכל, תביא תפוזים, תביא ברינגנס. כן, טעים, תביא לי עוד. עוד אוכל, אני רוצה עוד. כן, אני רוצה. כן, אני רוצה. מה אתם עושים? לא רוצה חוד. אני רוצה תוכן רוחני, אני רוצה קדושה, אני מבקש. לא! מה העניינים? אני אל תראה אותי ככה, אני פעם הייתי בבית הכיסא, אני פעם הייתי עבריין. היום אני צדיק. היום אני הספקתי להיות פעם אחת בבית הכיסא. בעזרת השם, עד 120. אז מה? רוצה ככה איזה פוש ככה בשביל לחזק את הלימוד ככה? בשביל הלימוד. תביאו אוכל, יאללה. כמה אוכל יש בהצגה הזאת, כמה אוכל.